בא שלי לחייך, רוצה להיות רק לידך, לילה לילה ובתפילותיי, אולי את באה אליי. החלום של כל גבר, 2 קילומטר מעל כל היתר, אתה ועוטפת, יפה מתוקה כל מילה מלטפת, אני יודע, מישהו למעלה רואה ושומע, שאני נוסע, רק מתפלל שישמור לי עליה. שנים אנחנו מכירים ושמרנו דיסטנס, ידידים הכי טובים עשינו מישמש, אי אפשר לחסום את האמת, למה הכל יתנפץ אם לא ניתן לזה לצאת. כולי ברד, איך לעשות את הצעד, איך לא לשרוף את הגשר בדרכנו אל היד. קודם כל נחזיק יד ביד, נבנה חיים ולא נביט עליהם מהצד. היא מתרחקת, בורחת כמו האופק, הכל דומם, שומם, אין דופק. מתי תחזרי אליי? נו מה כבר יש לחשוב על זה שבועיים בסיני? אז היא חוזרת, פתאום הכל ברור לה, כתבה מחברת מה מותר ומה אסור, גם היא הבינה שזה זה, אז ניכנס ונראה מה יצא אם ננסה, יאו.